בייחוד בזמן ריטרה, לשים עצמו פגיעות. האם הוא נופל על אדם שכעס בבית עצבים? כשכעס האדם כועס, זה לא הוא. אל תענה, אל תענה. הכי גרוע, שהאדם עונה בשעת מריבה. כתוב, תולה ארץ על בנימה. על מה העולם, על מה העולם עומד? העולם עומד אם אדם שותה. אם יש מריבה ואדם שתק בשעת מריבה, העולם עומד בזכותו. זה היה חקלן בחוד בבית. אל תתווכח כאשר השני עצבני. גם הזוהר הקדוש אומר, בשעה שהאדם כועס, אסור להסתכל על הפנים שלו. זה משפיע על האדם. תראה, אפילו משה רבנו, שכעס, נעלם ממנו 3,000 מלאכות. לכן כמה אדם צריך להיזהר בעניין של כל המחלקות. ברק. כן. אומר ככה, שהעולם מתקיים על מי שבולם בי משעת מריבה, הרי מה קורה? כשאדם כועס לרב, בייחוד בעבודה, בבית, שכנים, משפחה, כשאדם כועס, הוא מקפיד וזה מסתיים לפעמים בקללה ובקפדה. תראה, לפעמים אדם מברך אותך, הרבה הברכות לא מתקיימות. כללות מתקיים, למה? כי אדם מברך, זה לא תמיד מכל הלב. אבל אם אדם הגיע למצב שהוא מקלל והוא מקפיד, זה מכל הלב. הייתם פעם אריה, איך הורג פיל? הוא נותן מכה בציפורן, מהעצבים שלו נוצר הרס, אתה רואה את הפיל אחרי איזה חצי שעה. יש הרס לאדם, הנחש. העצבים שלו מפיל הרס, ואז הוא פוגע באדם. לכן תראה עם כלב, נתן מכה לתרנגול, או חתול ליונה, התרפה. למה? הוא השחיל בו הרס. הארס זה העצבים, זה האנרגיה הרעה שיש בתוך האדם. לכן אומר האדם, צריך לדעת, אדם שכועס לרב, אל תדבר איתו ואל תענה לו, זה לא הוא, זה לאדם אחר. ואז הוא מתחיל אנרגיה לא טובה וקפד על האדם. לכן מה עבודה? מכירה במשפחה, מתחילה לדבר עם מישהו, זה נגמר בכעס בעצבים, אל תדבר איתו, אל תדבר איתו. האדם זוכר שבשעת מריבה תולה ארץ על בלימה, זה היה נשמע. אמרתי כמה פעמים, יש אחד בשמיים, יש אחד בשמיים שהוא פתוח של כללות. ואם אדם מקלל באותו רגע, שמשמור, זה פוגע באדם. ככה ממשיך ואומר, זה מה שאומר, תמיד אדם תורא שאדם כועס, תלמד עליו סניגוריה. ידוע, תדעו לכם כלל, תמיד תמליץ טוב על כל אדם יהיה מה שיהיה. כי הקדוש ברוך הוא אוהב את זה. כי אם ישעיה הנביא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, איך עם ישראל? אמר בתוך עם תמי שפתם אנוכי יושב. ידע שם הבחורות היו עושים לבחורים דברים שהם לא עושים את זה. כדי להיגאות, היו הולכים, שמים בוסם ברגליים, קוראים ליד בחור, טק, מפוצצים, שיכנס בו תאווה. דברים שם נוראים על מה עושה. אמר ישעיה לקדוש ברוך הוא, עם תמי שפתיים. אפילו שבאמת הם היו, מה היה העונש של ישעיה? איך הוא נפטר מן העולם? כשהוא ברח, חתכו אותו מהפה השונים שלו. חתכו אותו מהפה. הקדוש ברוך הוא ידוע שהקדוש ברוך הוא חפץ שלמדו סנגוריה על ישראל, על הכלל ועל הפרט. ואליהו הנביא זכור לטוב, למה נענש? בשביל שדיבר קטגוריה. אמר כאן, קניתי להשם אלוהי צבאות כי עזבו תורתך, לכן כל ברית הוא צריך להיות. אף פעם אל תקטרגע על האדם. תורה, אדם גנב, תאמץ עליו זכות, אדם מעשן סמים, תאמץ, אדם כעס, הרביץ לך. איך תדע מה הוא עבר, מה הוא עשה?
אתה תרוויח גם בשמיים, צריך להיות עליך גזירה, גם ימליצו עליך זכות. מידה כאילו. תקשיבי, יש כלל אומר, תדברים, יעזור משהו. כמו הרבה מתווכחים, קורה רצח. מה יעזור? מה שתגידי? יש כלל אומר, מקום שאני שישתדל להיות איש. את תגידי דברים במקרה שישמעו אותך. לא משמע כל הוויכוחים. טוב, אנשים לפעמים מתווכחים. קרה רצח בקריית ארבע. זה אומר השטחים השם, זה אומר המתנחלים, זה השמאל, זה ערבי. ואנשים מתווכחים, וכלל לא תצעקות ומרמות, אבל מה כלום. גם הוויכוח הזה לא יצא לי כלום. נשמע עם בעיה, אבל מה? אל תתווכחי. תורי זוגות, הילד בן 15, רבים מעכשיו, שהילד בגיל 20, אם יהיו התחתן. עוד 5 שנים. הוא אומר, יש אנשים, יש להם טבע, להריב על... אז מה שהיה, היה. אל, תמיד תהיה חכם, תזרוק מילה, תגיד מקום ששומעים אותך. סתם, מה אנשים מתווכחים? אומר, וגדולה מזאת מצינו במשה רבינו עליו השלום. מה הוא אמר? והם לא יאמינו לי. מה משה רבינו נענש? גם נכנס לארץ ישראל, אף פעם, תמיד, רבי ישראל ברדיצ'ו, בדור שלו כמעט היה צרות לעם ישראל. למה? הוא תמיד היה ממליץ טוב על עם ישראל. פעם אחד עושה אוכל על האש ביום תשעה באב. אמר לו, אולי כבודו יודע אם זה תשעה באב. כן, אני יודע את תשעה באב. אולי אתה לא מרגיש טוב. הוא אומר, לא, אני מרגיש טוב. אמר לו, אני גם אוכל ביום כיפור. אמר לו, הרב אומר לו, אני מקנא בך. אמר לו, אני אוכל בשר חזיר. אמר לו, אני יותר מקנא בך. אמר לו, אני אוכל את זה עם גבינה צהובה. אמר לו, אני יותר מקנא בך. אמר לו, זה. עד שאומר לרב, מה אתה מקנא בי? אומר לו, רבי יצחק, האם אתה עכשיו חוזר בתשובה? כל העבירות שלך נפחים למצוות, אז אתה תהיה יותר גדול ממני. חזר בתשובה. לא כאילו, לא צעק, לא עזר, הכל הכל בדרכנו. אומר, תדע לך וכתבו המקובלים לביתו של נחמניה יחופר שכחים, שכאשר לימד עליה הזכות, אמר אפשר דבר שנצטער אותו צדיק יקשל בו זרו, תקף על תבואו. ידוע נחוניה, היה צדיק אחד בזמן הגמרא, היו קוראים לו נחוניה חופר שיחים. מה היה עושה? הרי בזמנה לא היה מברק, לא היה מים, לא היה כנרת. כל אחד היה חופר בור, סוגר אותו בסין, מתמלא מים, אתה עובר בדרך, שותה מים. עכשיו מה הוא היה עשה? אז לא היה עירייה כל הדברים האלה. הוא היה כל כמה קילומטרים חופר בור, עושה באר והיה מתמלא מים. לכן קראו לו נכוניה, חופר שיחים. יום אחד, לא פחות ולא יותר, הוא חפר שיח, להתמלא מים, מי נפל שמה? הבת שלו. בזמנם היו רצים יד הצדיק, ומי הלכו? לרבי חנן בן דוסה. לא קודם רב. הבת של נכוניה נפלה לתוך בור, וישמן, לא יודעים מה קרה, רב תתפלל. איזה מילה הוא התפלל הקדוש ברוך הוא? אמר, אפשר דבר שנצטער פה, אותו צדיק יקשה בו זרעו? מה, זה הצדיק, האבא, כל החיים חופר בורות, חופר בורות, ומה, הבת שלו תיפול בכזה דבר? אומר, באותו רגע, אומר, אל תדאגו, אני רואה שהיא ניצלה. באמת, אומרים לה, איך ניציל אותך? היא אומרת, הגיע אדם זקן עם עז, עם כבש, עם עין, היא ישמה עליו והוציא אותה מן הבור. אומרת הגמרא, מי זה אותו בן אדם? זה היה אברהם אבינו. וכיוון שאברהם אבינו עשה הכנסת אורחים, והוא היה עושה הכנסת אורחים על ידי המים, לכן בא והציל אותו דבר. אומרת, לכן אומר, כמה אדם צריך תמיד להמליץ טוב באדם, להמליץ כל אדם. אתה לא כועס, או עצבני, או עצור, אתה לא יודע מה אדם עובר. לפעמים אתה בתור עושה רוורס, בא להיכנס לאיזה חנייה, וואו, אתה רואה בן אדם, צרחות, כללות, הצדק. מה לא היה? הבן אדם מלא, אדם עם הצרות שיש לך, תגדל לך כלל, תמיד תמליץ זכות. נראה את הגמרא.
ידוע שהקדוש ברוך הוא היה אומר הלכה לכל הצדיקים. היה אומר, רבותיי, עכשיו רבי שמעון בר יוחאי חידש ככה. תנא קמא אמר ככה, אבא אמר ככה, אביי אמר ככה, רבי שמעון, רבי אלעזר, כל הצדיקים בעולם היה מזכיר. את מי לא הזכיר? את רבי מאיר בעל הנס. למה את רבי מאיר בעל הנס לא הזכיר את התורה, את החידושים שהוא חידש? מכיוון שהוא למד מאלישע בן אבויה. הוא למד באלישע בן אבויה תורה, ואלישע בן אבויה, הוא היה הרב של רבי מאיר בעל הנס, אבל אלישע בן אבויה ראה שתי דברים שלא מצא חן בעיניו, הלך זרק את הכל, אומרת הגמרא, מרוב הצבים תלש צנון ביום שבת, הלך לקח איזה פרוצה, עשה את מה שעשה. אמרו לו, רבי מאיר בעל הנס, אמרו, תגיד לו, מה קרה, למה התדרדרת? אומר לו, מה זה, יום אחד אני רואה אבא אומר לילד, פני, תעלה למעלה, אני רואה שם יש יונה, עשתה כן, לך תעשה שלא אחר כן. עלה למעלה, התגלגל מהסולם, הילד ומת. אמר אבא, עשה שתי מצוות, גם כיבוד הורים שכתוב ארכת ימים, וגם שילוח ארכת ימים, ובשתי המצוות האלה הוא מת, הלך זרק את כל התורה כולה. אבל רבי מאיר בעל הנס ישב והמשיך ללמוד את התורה. אז הוא אומר, איך אתה לומד? זה אדם רשע, איך למדת ממנו תורה? לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה להזכיר את התורה של רבי מאיר בעל הנס. עד שיום אחד, עד שבא רבנו הקדוש, אמר לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, למה אתה כועס על רבי מאיר בעל הנס? הרי תמיד תראה כתוב בגמרא, אחרים אומרים. מה זה אחרים? מי זה אחרים? למה לא כתוב את השם שלו? רבי שמעון כתוב, כל הצדיקים כתוב את השמות שלהם. אחרים לא מזכירים את השם שלהם, הוא למד תורה מאדם רשע אלישע בן אבויה. בא רבנו הקדוש, כאב לו, אמר לקדוש ברוך הוא, אדם לוקח רימון, רימון מצא, תוכו אחר, קליפתו זרק. אדם לוקח רימון, זורק את הקליפות, אוכל בפנים. אותו דבר גם רבי מאיר בעל הנס. הוא למד תורה מאלישע, למד ממנו את התורה, החידושים, את כל הטומאה הוא למד ממנו. כמו רימון, תוכו אחר, קליפתו זרק. איך שהוא אמר את זה, התחיל הקדוש ברוך הוא להגיד את ההלכה בשמו של רבי מאיר בעל הנס. למה? כי רבנו הקדוש המליץ עליו זכות. כמה אדם צריך לדעת, להגיד, הפה של האדם להמליץ זכות על האדם, להגיד, יש ילד רשע, זה צדיק, חמור, בבא סאלי תקרא לו, הרב עובדיה, אתה תראה שהוא יהיה צדיק. רבי שמעון בר יוחאי, היה לו בן רבי אלעזר. הנכד שלו היה רבי יוסי. אומרת הגמרא, רבי יוסי היה ילד מאוד יפה. כך הגמרא מספר במצווה. בדרך כלל כשאדם הולך לפרוצה, משלם לפרוצה. הוא הגמרא עומד מרוב שהיה יפה, הפרוצות היו משלמות לו פלי שמונה. שומעים? כל כך. כך הגמרא מספר. עכשיו רבי יוחנן כאב לו. מה? הנכד של רבי שמעון בר יוחאי הגיע לכזה מצבים שבפרוצות משלמות לו? אמר לו, בוא. יוסי, בוא, רבי יוסי, קרא לו רבי יוסי. אמר לו, בוא, אתה תשב, תלמד, אני אתן לך 12 כוסות של פז, של זהב. אמר, הוא שמע את זה, אני אתחיל ללמוד תורה. ולא קרא לו יוסי, איך קרא לו? רבי יוסי. היום, יומיים, לומד, אחרי כמה ימים, אומר, רבי יוחנן, אני מתגעגע הביתה. אמר לו, סתם קראתי לך רבי יוסי? אתה רב, לא מתאים, הביא לו חליפה, הביא לו כובע, קרא גם מספרת. המשיך ללמוד תורה. יום אחד רבי יוחנן יושב במשרד, שומע קול של לימוד תורה. אומר לתלמידים שלו, תגיד לי מה, רבי אלעזר לומד אצלנו בישיבה? ולא, זה הבן שלו, זה אותו קול, זה רבי יוסי. כתוב, לעמושו מפיך, מפי זכר, מפי זרע זכר. אם אדם זכה שהסבא ואבא והנכד לומדים תורה, לא, זה עמושו מפיך עד סוף העולם. אם אדם זכה שהאבא והסבא והנכד לומדים תורה בצדיקים, התורה לא תמוש עד סוף העולם. לכן רבי יוחנן נלחם שגם האבא, גם הסבא, וזה אומר כמה נפשות מישראל יוצאים להרגע קדושת השם. נהרגים, צ'ה, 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 צ'ה. יצאה אישה אחת לקראתם ואמרה, ריבונו של עולם. תראה מה התפללה האישה לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, יפה הדת מה שבחרת מקמך כישראל, שנהרגים על קדושת שמך. והמגלית גילה. איך שאמרה את המילים האלה? נתבטלה על זה. למה? המליץ לטוב. תמיד תדע לכם מידה כי נגד מידה. תמיד תמליץ טוב. אישור רב איתך, שכן, חמותך, ביסתך,
הוא עשה לך משהו, תמליץ לו בזה, מידה כנגד מידה. תראה, אדם תמיד, אדם גם הרוויח בשמיים. הרי מה קורה לאדם? מדי פעם פותחים לו את הספר בשמיים. עשה עבירות, דיברו על הרעין הרע, כפדות, פותחים. פותחים, פותחים, אבל אם הוא המליץ טוב, חוט, גם אדם ממליצים זכות. הגמרא מספרת, היה שנת רעב, אישה אחת באה עם שבע ילדים לבנימין הצדיק. אמרה לו, רבי פרנסני. אמרה לו, הקופה ריקה, מאיפה אני אביא לך? היא אמרה לו, אם אתה לא מביא משהו לאכול, היא והשבע הילדים שלה מתים. ולא הרחמים, הלך לכספת שלו, מהקופה שלו, לא של הציבור, זה הלך יביא לך. עברו שנים, הגיע השעה שבנימין הצדיק למות, פותחים את הספר שלו, דנים את האדם, מצוות, חסדים, גמות התיקון. איך שהקדוש ברוך הוא הגדיר שבן אדם צריך למות? כשאדם עושה מצווה נברא מלאך. אותו מלאך שנברא מהצדקה שנתן לאותו זה, בא לקדוש ברוך הוא ואומר, זה ימות שפרנס אישה ושבע ילדים? הוא לא יחייב. אומרת הגמרא, כשהוא אומר לו, אני נותן עליו עוד 22 שנה. ילך בחיים, חמותך, גיסתך, חברה, אחותך, גיסתך, לא יודע מי. עושה לך צרות, תדוני לי תפסו. את רק תרוויחי מהדברים האלה, תראי בחיים, לא תשמעי בשורות רעות. תמיד תוותרי, תמיד תוותרי. אומר, המשנה פוסקת, כל אדם לקו זכות, המקום ידין אותו לקו זכות. תבין מה אדם מרוויח. אתה אדם לקו זכות, גם הקדוש ברוך הוא אותך לקו זכות. צא ולמד. הרי ידוע שיבוא מלך המשיח, בעזרת השם. יש עכשיו שיר, שמעתי, משיח לא בא. משיח גם לא מת. אני אמרתי איך המשיח יבוא. טלפונים לא קשירים. מה? שאני מקשירים? משיח לא בא, משיח לא מגיע. יבוא מלך המשיח, כשהוא יבוא, הוא יגיע איתו שלוש אנשים מפה, שלוש אנשים מפה. יבוא איתו אברהם, יעקב, משה, ישי בנימין ושאול. אלה שישה צדיקים שיהיו איתו. אחר כך יצחק אבינו יבוא בפני עצמו לבד. הוא לא יבוא עם אברהם ויעקב. שואל המדרש, למה? כי אברהם יש לו את הזכות בפני עצמו, לבד, יש לו את הכבוד לבד, ולא בואים כולם. למה? הייתה תקופה, בזמן הגמרא, עם ישראל עשו המון חטאים, בזמן הנביאים. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, מה אני אעשה עם העם היהודי הזה, עם הבנים שלי? תראה כמה צרות. אני עושה להם ניסים וטובות, והם עושים עוונות. אברהם אבינו אמר, קלם, תשרוף אותם, שימותו, מי שעושה עוונות, שילך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם זה היה הבנים שלך, ככה היית מדבר? הקדוש ברוך הוא הלך ליעקב, אמר לו, עם ישראל חטאו, מה אתה אומר? אמר אותו דבר, קלם, תשרוף אותם. הלך ליצחק, הלך ליצחק אבינו, יצחק אבינו המליץ טוב על עם ישראל, כביכול פייס את הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, כמה אדם חי? ימי שנתנו בהם 70 שנה. אדם צריך כמה צריך לחיות 70 שנה. מעל גיל 70 זה מתנה. לכן אם אדם נפטר פחות מגיל 70, אסור לקרוא על האדם, על השם הזה. אסור לקרוא. אם אדם נפטר פחות מגיל 70, סלח. נגיד אדם סלח מת, אסור לקרוא אחד מהילדים הנכדים על השם האדם הזה. זה לא טוב, נפטר בקיצור ימים שנים. מעל גיל 70 זה זכות שאדם חי. הוא עשה חסדים, עשה מצווה, יש לו ברכות. תראה בדרך כלל אלה שעוברים גיל 70, הם אנשים צדיקים, אנשים טובים, אנשים שתמיד צוחקים ושמחים, זה בדרך כלל, כן? אומר יצחק אבינו לקדוש ברוך הוא, כמה אדם חי? 70 שנה. 20 שנה תוריד מהם, הרי הקדוש ברוך הוא מעניש עד גיל 20. ככה גמרא אומרת. הקדוש ברוך הוא בדין של מעלה לא מעניש עד גיל 20. למה? אומר החיים הקדוש, שבוע ביום ההילולה שלו, כי עד גיל 20 אין שכל. תראי, גם הבנות, גם הבנים סתומים, חמרים, זה ידוע, אין שכל. אז למה מגיל 13 צורים חטאים? יש יצר רע, יש יצר טוב, אבל הקדוש ברוך הוא לא מעניש את האדם. עד גיל 20 בדין של מעלה לא מעניש, רק בדין של מטה. כי אומר לכם, הקדוש אין שכל. תראה, ילדה בת 15, 16, 19, כל הילדה יותר שכל.
היום, שלוש בנות התעסקתי איתן, התחברו עם ערבים. אחד בת 13, אחד 15, אחד 14. אני אומר לה, אחד תדבר איתן, אחד מהן. בדואי, אחד מהן, זה. מדעלה בו, הביא לי שרשרת זהב. אתה מבין מה? הוא עושה לה סיבוב עם ה-BMW. מה אתה? אני אומר, 3,000 הלך שנה שאמרנו למה יהודי, אז הוא היה התחתן עם בדואי. אתה מבין? אין שכל, 15 שנה, למה אני אומר? אחד שיש לו ילדה בת 14-15, אדם מטפי צד, אדוני תדע איך ללכת ללכת אל אדם סתום, לא יד קשה, לא מלחמות, לקנו אדם היום קצת לחץ, ללכת לרחוב. אז אומר יצחק, אבינו לקדוש ברוך הוא, רגע, אדם חי 70 שנה, 20 שנה תוריד את כל החטאים שלו, אתה לא מעניש כי אין שכל. מה נשאר לאדם? 50 שנה. 25 שנה אדם יושן. אדם יושן, אדם יושן, 25 שנה אדם יושן, שירותי מקלחת, 25 שנה גם אדם לא חוטא. אז כמה נשאר לאדם חטאים? 25 שנה. אומר הקדוש, אומר יצחק לקדוש ברוך הוא, רגע, אדם מה נשאר רק 25 שנה שהוא חוטא? 12 שנה וחצי עליי, 12 שנה עליך אדם, יאללה תסלח לי. והקדוש ברוך הוא אהב את זה. לכן יצחק אבינו, מה הוא זכה? הוא זכה שבו מלך המשיח יבוא כעוד לפני עצמו. ועקדת יצחק. כשנכנס למערת המכפלה, רואה מי קבור באמצע? יצחק, יש לו את המערה הכי גדולה, אברהם באמצע ויעקב. למה כמו מסובים? תמיד שמוסיבים, הצדיק הגדול באמצע ואלה בצדדים שלו. ויותר צריך להיזהר שאדם נתון בצרה ללמד עליו סניגוריה בשביל להזכיר אבונותיו. תדעו לכם כלל, זה אסור. אדם קיבל מחלה או כל צרה, אסור להגיד כן, הוא חלל שבת, אגב אנשים, גנב, גנב, אסור, אסור לקטרג עליו, צריך להמליץ עליו. וזה הלכה גם ברבם. אם אדם קיבל איסורים, הרי חבריו של איוב, למה נענשו? איוב יקבל את הסיורים, נתנו לו מוסר, זה בגלל העוונות שלך, זה אסור. אומר זה וזה גורם על כן, באה לנו הצרה הזאת, כי ידוע שאין השטן מקטרג אלא בשעת הסכנה ונמצא שיגלו משמיים עוונו בארץ מתקוממה לו. וביותר צריך להיזהר שלא להזכיר חובת שופני עפר שהם עומדים בדין. וראיתי תורך שרוצים לדבר תורה שופני עפר מקדימים, אכן, יש כאלה רוצים, אין דבר יותר גרוע לדבר על נפטרים. כל אדם שחמותו עבר, יש כאלה סבלו מהאימא או מאבא, אין, אדם שנפטר, יש חרם הקדמונים שאסור לדבר עליהם. אתה לא יודע בשמיים, אולי סבל לסור משר בגן עדן. אני זוכר שיצחק רבין נרצח. יצחק רבין נרצח, אז התחלנו לדבר עליו בישיבה. אבא שלי באותו לילה בא לי בחלום, אמר לי, תשתוק, אל תדבר עליו, יש לו זכות של ארץ ישראל. למה שם? זה חרם הקדמונים, אדם עבריין, מושע. אתה לא יודע באיזה מצב הוא הגיע למה שהגיע. ובייחוד על אדם צריך מאוד להיזהר ולדבר על נפטרים. קודש כאלה וסבלו מחמותו. לא, רק מדברים על חמותו, הוא נזכר בחמותו. אסור. אחרי מאוד קדושים, נגמר, אסור. אתם לא יודעים בשמיים כמה זה יכול לקטרג, ואתם לא יודעים למה הוא הגיע. לפעמים לוקחים את האדם לעולם הבא להראות לו למה הוא עשה לך את הדברים האלה. יש הלכה, אל יספר אדם מטובתו, של חברו מתוך טובתו בא לידי רעתו. זאת אומרת ככה, יש הלכה כזאת יושבים, אל הקבל אדם הזה כמה עשה לי טוב. את צריכה לבדוק שכולם אוהבים אותו. למה? כי את יכולה להזכיר אותך, להגיד, זה, כי עלי, לא רוצה לדבר עליו, עשה לי. עד עכשיו מתחילה לגרום, שידברו עליו לרעתו. ניתן לך דוגמה, את יושבת עם לטעים. הם את החסידות לא אוהבים, הרבי מחב"ד. זאת אומרת, מי ידע, מי זה הרבי מחב"ד? אתה אוטומטי, עכשיו מה הם יגיבו? לשון הרע, אז עדיף אל תגיד, הבן? אז יש הלכה להיספר בטובתו של חברו, מתוך טובתו, בא לידי גנותו. זאת אומרת, אם את מכירה את האנשים שתדברי על אותו בן אדם וכולם אוהבים אותו, תעלי את השמה. אבל אם עדת שתעלי, תגיד, זה, אז תעזב. יש אנשים, את רק מדברת משהו, זה כמו פליי, לוחצת, ואז, אז עדיף אל תגיד. אתה יודע, לפעמים אנשים סבלו מהחמה.
את מתחיל להגיד בדיחה על חמה, כל אחד מתחיל להתעורר. מי גרם? אני גרם. צריך מאוד להיזהר עם נפטרים. נפטר, עכשיו גם יש. כשאנשים סבלו והבן אדם לא נמצא, נפטר, אסור. תראה מה אומר התנא. העושה עבירה אחת קנה לו קטגור אחד, והעושה מצווה אחת קנה לו סנגור אחד. הרי בעולם הבא, איך זה? זה כמו משחק כדורגל. אתה עושה מצווה, יש לך עוד שחקן. עוד שחקן. אתה עושה עבירה, יש לך שונאים. ואז זה כנגד זה. איך אדם מת? שוקלים. יש לו פתאום עבירות יותר, הולך מן העולם. לכן כמה אדם צריך לזהר, בבוד בקיץ. בבוד בקיץ, בתי מלון, קשויות, נשים, גברים. בבוד, הקיץ יש בו עבודות יותר מה שבחור. לכן, סליחות, מגיע מיד אחרי הקיץ. איך מאוד נסוע? בייחוד היום נסוע לחוץ לארץ, זה דבר קל מאוד. פעם מישהו נסוע לחוץ לארץ, אני זוכר, היה כרטיס לארצות הברית, $2,000. היום מה זה נסוע לארצות הברית? שני וחמישה נסיעים, זה כמו שאתה נסע לגן ורשה, להוצאה לפועל, לעירייה. אתה עולה לך $300, 36 תשלומים, אתה לא מרגיש את הכסף. בסדר, נסעת לחוץ לארץ. כמה אנשים, נשים וגברים חוזרים, אומרים לי הרב, נכשלתי עם גויות. משגיח כשרות, אדם אומר לי הרב, בתוך המקפיא נכשל שם עם גויות. כמה אנשים נכשלים בכשרויות, באוכל, באיזורים, נכנסים לכניסיות, לצלבים. זאת אומרת, שאתה יכול לנסוע לחוץ לארץ, לבוא על כל התורה, כל הבדל הרגיש. ואתה קולל לעצמך, שבשום. הייתה לי שבוע שעבר בחורה בוחרית, יוצאת עם בחור שנתיים. הייתה בהודו, חבר שלה מרוב שאהב אותה, שלח אותה להודו. השם ישמור, היא חזרה משם, חיה רע, לא אוהבת אותו, היא נמשכת לצד השני דווקא לנשים, זה דברים. היא נמשכת לאכול דווקא דגים טמאים, טומאה, דבר, ובחורה מרוקאית, קדושה. באמת, צדיקה, דברים ש... פה לשם, היא הייתה במנזרים, בכנסיות, רוח טומאה נכנס בה. אמרתי לה, לך אל הים, תתבילי 101 תבילות. ולא תבילי כמה תיקונים, תסייע לה ונביא זה, ברוך השם, היום התבשרתי של כל הדברים האלה. תדעו לכם כלל, כנסייה במנזר אסור להיכנס. אפילו שיש בזה דרכי שלום. הרב הראשי של איטליה אמר לרב, לרב עובדיה טובי אבי אומר לפני 20 שנה, בוותיקן יש חתונה. הוא אומר לרב עובדיה, הרב, אני כל הסמכות שלי, הנוצרים הגיעו, הכמרים, הנוצרים והאפיפיור. אם אני לא אלך, זה חילול השם ודרכי שלום, ומה לא? הרב עובדיה אמר לו, אל תלך, אין לך שום, יהיה מה שיהיה, אין לך שום יותר. לא להביא בזה בלגן. אמר לו, אתה תאשר שאתה מגיע, באותו יום תגיד שאתה לא מרגיש טוב. כמה שהרב עובדיה מקל, כנסייה, מנזר, אסור להיכנס, זה מביא תומה לאדם. תראה הרבה אנשים שנסו למקום הזה, פתאום נהיה חיה רע, חל עליו תרומה. אם אדם עצבני ורע ונמשך לכל מיני מינים, תדע לך שחל עליו תרומה. חל עליו תרומה. היום אתה רואה גבר, אה? הכלים, בית המקדש. טוב, הכלים האלה זה לא עבודה זו. יש הלכה. אם בגוי גנב לך מהבית כיסא ומתחיל להשתחוות אליו, זה לא עבודה זרה. למה? כי זה לא שלו. מה שהם גלבו את המנורה ואת כל הכלים, זה לא שלה, הם גלבו את זה. זה צריך להיות הדרה? לא, לא, לא. אולי בגלל שגוי נגע, הרי יבוא מלך המשיח, הרי הקדוש ברוך הוא ברא, והפרשה הזאת... כן. לא, אליהו הנביא פעם רבנו הקדוש ראית אליהו הנביא אמר לה, למה זה נמצא בוותיקן? אמרנו כי זה מקום הכי שמור בעולם עם שומרים. שמור מלך המשיח, יתאר. ויש עשרה, מי אדם הראשון עד היום? בואי לפה, בואי. את אנג'לה? יש קצת שיעור לנשים, קצת תקשיב. מי אדם הראשון עד היום? יש לנו 10 פרה אדומה. עד עכשיו נולדו 9, העשירי, זה יבוא מלך המשיח. שורפים אותה, והקדוש ברוך הוא מפזר את זה על כל המנורה ועל כל יתר את כל האנשים, כל הדברים האלה. אבל עד היום זה נמצא שם. אחרי אני אומר. אמרת משהו על
יש לך כיסאות. אין רק כמו אצטדיון שם, יש כיסאות. יש מסכת, יש במסכת, יש מסכת תמיד, כמו מעילה. היה תקופה שהמלך גזר, שאסור לשמור שבת, נידה, ואסור לעשות ברית מילה. אז כמו עומד על רבי ראובן איסטרובולי, הוא התחפש לגוי, ובא למלך, אמר לו, תגיד, אם אתה שונא את השונא שלך, מה אתה רוצה, שיהיה לה הרבה כסף או קצת כסף? אמרנו שלא קצת כסף. אמרנו, עדיף שאז שלא יעבדו בשבת. אמרנו, אתה צודק, יאללה, שהיהודים לא יעבדו בשבת. אמרנו, אם אתה רוצה, אתה שונא את השונאים שלך, אז מה אתה רוצה, שיהיו פצועים או בריאים? אמר שיהיו פצועים. אז אמר שעשו ברית מילה, שהילדים שלהם יהיו פצועים. אמר שעשו ברית מילה. אמר לו, אם אתה שונא את השונא שלך, מה אתה רוצה, שיהיה לו הרבה ילדים או קצת ילדים? אמרנו, שלא קצת ילדים. אז אמר, אבא, שישמרו מקווה, נדע. ככה הוא לא נוגע באשתו שבועיים, בקושי יתרבו היהודים. אבל וואלה, אתה צודק. אחרי חודש, חודשיים, מה הוא גילה? שבואנה, זה שסיפר לי, המלך גילה, רובי רובי נסתרבו לי, זה טענה, זה מהיהודים, אבל הכבד עליי. יחזיר את הגזרה. יחזיר את הגזרה יותר קשה. מי נכנס לסיפור? רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה שולט על השדים. יונתן שידה, ככה יקראו מלך השדים. מישהו אומר אחרי קרא, אמר לו, בוא תקשיב טוב. אתה תיכנס בתוך הבת, בתוך הבטן של הבת של המלך, והיא תצרח. היא תצרח שמי יכול לרפות אותה? רק בר יוחאי. ואז אני אבוא לתמונה ונסתדר את העניין. נכנס בשד, היא צורחת. הגיעו כל הרופאים בעולם לרפות הבת של המלך. שומעים בעברית, עד שיבוא יהודי, תגיד מה מתרגם, אומר, היא רוצה את בר יוחאי. עכשיו בר יוחאי הלך להתחבר. מחפשים, והיום מי שימצא אותו מטר, בסוף רבי שמעון יוצא. בא למלך, המלך אומר, אמר, עשה סימן השד שיצא, יצא, הבת התחפה. המלך אומר לו, מה אתה רוצה אני אתן לך? אמר, אני רוצה דבר אחד, להיכנס לוותיקן, לראות מה יש שם. הגמרא מספרת, הוא נכנס לשם, ואז הוא ראה את כל הדברים, הגמרא מספרת, הוא ראה את הציץ. הרי לכהן גדול יש 8 בגדים, אחד מהם יש לו ציץ. פה חתיכת בעל מזהב, וכתוב קודש לשם. אז אמר, איך זה כתוב? ראה את הפרופת, הרי ביום כיפור מזים דם, 7 למעלה ו1 למטה, הוא ראה שם את הפרופת עם הדם, והדם היה טרי, כאילו עכשיו שפכו את הדם. שמע, ראה את המנורה, ראה את כל הדברים האלה, את כל... הכל נמצא. הרי כתוב במדרש, שאל רבנו הקדוש את אליהו הנביא, למה, איזה צער יש לנו שכל הקדושי, כל הדבר הקדושה נמצא בנצרות, נמצא בוותיקן. אמר כי זה מקום הכי שמור בעולם, ורק הם ישמרו. כי אם זה היה במקומות אחרים, אחד יטלטל, והיו מתיחים, והיו שורפים, והיו מוחים. זה מקום הכי שמור בעולם. אבל כשבוא מנחה... לא, הר הבית, לא. מה שקבור בהר הבית, זה ארון הקודש. ארון הקודש, הבית שני לארון הקודש. הרי התנבא הנביא שימות יחרב את המקדש וארון הקודש שנמצא בו השקידים, הצנצנת המן והספרים של משה רבנו, אז הוא ידע שזה כל בידי הגויים, הוא חפר מקום בהר הבית, קבר אותו שם וזהו. כשבנו בית שני, הרי כהן בנו, אין לו מה לעשות, אז הוא צריך לבדוק את העצים שאין בהם תולעים. יום אחד הוא רואה שהרצפה זזה, הבין ששם ארון קבור. רץ אמר למרבותה, איפה שנמצא בלשכת העצים, איך שהוא אמר, הבלת הזזה מת. שם הבינו שארון נמצא. לכן הערבים לא יודעים את זה. תראה, יש מקום שהם תמיד חופרים, קורא להם שם יעשו. הם לא יודעים שם ארון נמצא. אני רוצה לראה רבים שלהם, רבים שלהם. זה כבר, המשנה כבר מספר. עושה עבירה אחת. קנה לו קטגור אחד. למה אדם סובל? אין לו שלום בית. אין לו דולרים, אין לו ילדים, אין לו זיווג. למה? הוא עשה עוונות, ברא מלאכים שחורים, והם חוסמים אותו. אין פרנסה, אין שלום בית, זה כזה דברים. כמה אדם צריך להיזהר מהעוונות. סיפרתי לכם שבוע שעבר, בא לי אישה חילוניה, מסכנה. קיבלה את המחלה בכל הגוף. אין עבר בגוף שלא קיבלה את המחלה.
באור, בעיניים, במוח, באוזניים, בלחיי, מתחת ללשון, בגרון, אין עבר שלא קיבלה. והיא מודה, 10 שנים היא בגדה בבעלה, ולא ידעה. עכשיו יש לה 3 ילדים, עם המחלה בכל הגוף, זה רק בבא סאלי רבי שמעון בר יוחאי יכול לראות אותה. פעמים אדם שטוב לו, חוגג, עושה עבירה פה, עושה עבירה שם, והקדוש ברוך הוא מסתכל מלמעלה. פתאום מגיע מקטרג, כל עבירה שאדם עושה, מהלך שחור ומקטרג על האדם. העושה עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד, והעושים מצווה אחת, קנה לו סנגור אחד. הנה כי כן, כל אדם משתדל בכל כוחו למעל את המקטרגים מעלה ולהרבות סנגורים. ואל למעל בעיניו להוסיף סנגור, ועוד סנגור, ולכן ייזהר מאוד שעושה מצווה שיהיה בממון של היתר. אתמול קראתי על מבצע הטבע, אנחנו רואים כמה ניסים היו שם, כמה מחדלים היה מבצע. הם נכנסו עם המרצדס. למה ירו עליהם המרצדס? תמיד המרצדס באוגנדה, הנהג בצד ימין, הם באו בצד שמאל. הם לא יודעים שיום לפני כן הוא החליף את זה לג'יפ במרצדס. עכשיו, עוד דבר שלישה למחדלים שם שהיו, היה גם רימון שנפל ליוני נתניהו, אנשים דרכו על זה והתגלגל ולא התפוצץ. ירו על המטוס ולא קרה כלום. אחד הוא ירה ואחד יורה מולו, איפה נכנס לו הכדור? בתוך הקנה של השלום. אומרים שצלף הכי בעולם, זה קרה לו במקרה. אני קורא שם שורה של ניסים, למה? אז זו הייתה תקופה של עם ישראל היה חזרה בתשובה, ואולי אדומה היה מי שיגן עליהם. אומר שם הקצין, קראתי היום בית. כדור אחד היה פוגע בגלגל של ההרקולס, שבואו ללחות הכל היה חשוך, הכל היה עננים. חצי שם מסתובבים, יודעים איפה לנחות, כי הם נסו בחשוך, המטוסים, למטה חשוך, במכשיר קשר אין, אסור שישמעו. פתאום איזה 2 עננים זזו, ואז הם נחתו. כשמגיע לאדם, יש לו ניסים, למה? יש לו סנגור. אתם רואים גם את כל המעשרי רצח וטבח שהם ערבים. אחד יושב, תקעו ניצל, ההוא נרצח, כל אחד צריך שמלאכים, כי מלאכה. כשמגיע מחבל השם ישמור, יש לו מהשמיים לקבל מי ידקר, מי פצע, מי ערק, מי יתבח לדעת. זה מוזר, אתה יודע? מה מוזר? אם יום מתנהל בסופו של דבר, יציל הרבה אנשים. מי? תראה, את שואלת שאלה, אני אף פעם לא אשאל אותי את זה, אי אפשר לדעת. הוא עליו כל זכה שעומד על קידוש השם קנה עולמו, אבל... זה אין שלו. לפעמים הולך אדם גדול במקום כמה, יש כזה דבר. אני לא רוצה לדבר עליו, מה זה? יש הרבה אנשים. בסדר. אילן רמון לא עשה קידוש השם בעלה, זה מורכב מהרבה דברים. אני יודע לך שיש דברים כאלה קוראים, אני עושה שאלת חלום, ואז תקבל תשובות על כל דבר. אבל כמעט שאלת של אדם ספציפי, אני לא רוצה להגיד תשובות. אני אגיד לך סיפור שהיה לפני 3 שנים. היה חייל שנהרג. המשפחה, כולם היו שבורים, זה היה בן יחיד, מה לא היה? מה יש לך? יאנה, מה הבעיה? מה זה, הגעת לגיל הזהב? תעמדי אחרי הקיר. מה זה, הזקנות פה לא קר להם. זה על הגב שלך. אז למדתי בכיתה ב', אם זה על הגב שלך, אז הולכים אחורה אחרי הקיר, זה לא יהיה לגב שלך. איפה אתם מסתובבים? שומע? היה לפני 3 שנים. אני לא רוצה להיכנס לזה, אם לחצו הרביר זה יכול להיות שהולך לשמור על חלי צהל וזה, ונהירה ומתאר... אני לא רוצה, אמרתי כמו לי, בדקתי בלילה, אמרתי אני לא נעים להגיד. לחצו, ואחר את המשפחה, נגיד להם זה מה שראיתי בקבלה. אמרתי, הוא היה לו תאווה דווקא לגד בשעה נשואה. אני רואה פתאום את האח שלו, אומר לי כן, אני מוריד את הדמעות, אומר לי הרב צודק. הבנת מה אמרתי? ואם יש אדם צדיק בדבר שני, אני לא יודע איזה חטאים יש. הבנת מה אמרתי? אני דיברתי בכללי. אני זוכר שהייתי ליד אבא שלי. היה קורה איזה איסורים, זה אומר, תראה, זה בגלל זה, זה בגלל זה. אין, כשאדם מת, השם ישפור. מה אנחנו אומרים? אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, שכתוב, דן אתכם במשפט, קוראים במספר. אין, כל דבר יש לו את החשבון של האדם. יש כולם מכירים את המשפט הזה, צדיק ורע לו, משל וטוב.
המלבים אומר, צדיק ורע לו. עליו כל מי אמר לך שהוא צדיק? מי שיש לו זקן וכיפה והוא צדיק? איפה כתוב בתורה זקן וכיפה וזה? תראו אנשי הטליבן, נסראללה, חמותו של נסראללה, איזה זקן. מי שיש לו זקן, איזה מי אמר צדיק? יש הרבה אנשים כלפי חוץ צדיקים, בסוף התופס את אותם, השם ישמור. רשע וטוב לו, מי אמר לך שהוא רשע? על פי מה אתה יודע שהוא רשע? שאם אתה יודע באמת שהוא רשע, טוב לו, טוב לו עכשיו. מה אתה יודע עוד חודש יקרה לו, עוד חודשיים, מה יקרה? ומי אמר לך שטוב לו? למה מי שיש לו BMW ווילה ובריכות ומיליארדים הוא עשיר? יש כמה יותר אנשים שהשם ישמור יקרה לו. גם תגיד צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, מי אמר לך שרע לו? אם אחד חי בבית קטן, ותראו הרב חיים קניאסקי, יש לו בית לפני 80 שנה, איזה מזרונים, אז מה, רע לו? אל תחשבו שהריאוץ הזה ממאשר את האדם. לכן הוא אומר, כמו שיש סיפור בגמרא בירושלמי, תענית פרק ד' הייתה תקופה בזמן הגמרא שלא ירד גשמים. לא ירד שם. על הרב אליעזר, כולם עלו להתפלל שירד גשם. רב אליעזר עשה בלילה תענית חלום, שירד חלום. אמרו לו בחלום, רק אם פלוני אלמוני יעלה ויתפלל, רק אז ירד גשם. קם בבוקר, אומר לתלמידו, לך תקרא לפלוני. אומר לו, כבוד הרב, זה הרשע של העיר. כל הפרוצות של העיר הוא מנהל אותם. אמר לו, תקרא לו. אמר לו, תגיד לי, אמרו לי, הרב אליעזר אומר לו, תגיד, אמרו לי בחלום, שרק אם אתה תתפלל, ירד גשם. מה מעשה לך? הוא מתוודא, שהשם ישמור, הוא מתפרנס מכל הפרוצות. אומר לו, הרב, אבל עשית איזה מעשה טוב שבשמיים אמרו, רק אתה תתפלל ו... אמר, נגיד לך את האמת, לפני שבועיים, אני רואה בכניסה של הבית, עומדת אישה נשואה. מה את עושה פה? היא אומרת שהיא באה לעשות כסף כדי לשחרר את בעלה מבית סוהר. אמר לה, גברת, את אישה נשואה, לכי. שחרר אותה הבית, מכר את כל המיטות, את כל המזרונים של כל הבית, ופדה את בעלה מבית סוהר. אמר לה, קום ותעלה, ותתפלל וירד גשם. צד אחד אומר, רשע וטוב לו, זה רשע, הוא היה צדיק הכי גדול. כן, בעולם הזה, אדם צריך לדעת, אל תשפוט אף פעם את האדם בחיצוניות שלו. אתה לא יודע מה האדם. אבל האדם צריך להיזהר בעולם הזה מכל מיני מקטרגים. זה מה שמעכב לאדם. וביות כי קשה הדבר בפרט בדירות האלה, מי מערב על יבוא לידע ואו איזה מרון הוא שבא לו ביתר גמור. תגידו לכם כלל, אדם שלוקח ממון שלו כהוגן, משתמש בזה לרעה. צריך מאוד להיזהר. לכן שאדם שמגיע לעולם הבא, מה השאלה הראשונה שואלים אותו? נסעת ונתת באמונה. זה מצווה הכי קשה. תקשיב עכשיו מה אני רוצה לומר, מה הפירוש. אדם מוסכניק, נכנס אליך. אתה יודע שהאוטו לא עובד בגלל שהלך פיוז של 10 שקל. אתה אומר, רגע, מה, אני רוצה אותו ב-10 שקל? אתה מתחיל להגיד, הוא הלך לך הקלט, הלך לך אילוב, הלך לך זה, מוציא אותו ממה, לא פחות, היה לי אחד מזה, היה לי מסכן, קיבל את המחלה. הייתי אמר, היה לו מוסך, היה לו טבע, מי שנכנס אצלו במוסך, לא יוצא פחות מ-2,800 שקל, זה מינימום. אפילו הלך לו משהו, משאיר את האוטו שבוע, הוא גם נהנה מהאוטו, ו-2,800 זה אצלו המחיר, ואפילו לך כלום. הנה היום מה, לא ראיתי אותו איזה שנתיים, היום אני כבר לא יודע מה. לכן תמיד אני אומר, שלם על סנטיביץ', אני מחסה את זה פה מייקה, שם בסיביץ', שם על MDF, TNT, אדם לא רואה. שאנשים גם בקרם איתם אביא שאני נתבע, אדוני, תדע לך כלל כל כסף שהרווחת ברוח, גם בעורכי דינים, גם בעורכי דינים, שהרבה עורכי דינים אין. למה? אתה לפעמים רואה שהצד השני צודק. מה אתה נלחם ומשקר ומרמה ולוקח וכל הדברים האלה? אנשים מוצאים כסף ביטוח לאומי. הוא עושה לו תרגיל יפה. הוא לא מחתים אותו מההתחלה. מחתים אותו מההתחלה שהוא רוצה לקחת 20% מכל הפרשה, הוא לא ייתן לו. אנחנו נסתדר. אחרי שהוא מקבל את הכסף, אומר לו תביא 25% והוצאה הוא 30%. ומה הוא ידע מהתחלה? לא לקח אותך, לא לקח מישהו אחר.
אדוני, אתה תנצח, היא מתה, אבל הכסף הזה פה בו. וזה הרבה סיבי, כל דבר תמיד תהיה השאר. אנשים עושים קומבינה לבעלן אדם. הוא שואל אותך לפני העסקה, כמה אתה לוקח? הוא אומר, נסתדר, אל תדאג, אבל מה, לא. אחרי העסקה, אז נותן לו את התיקון. למה לעשות, למה? אדוני, לפני כל העסקה, אדוני, ככה אני רוצה 5%, ככה אני רוצה. יש אנשים יודעים לעשות קומבינות על אנשים, אבל עיניי ראו ולא זר. כל אלה לא ראו ברכה. לא ראו תהיה השעה, מסעת ונתת באמונה. מה אני? איזה עשרות סיפורים שראיתי מקפלותים על אומרים האלה. גם שאלה ישר בדברים האלה. בחוד נשים אוהבים יופי. אנשים אוהבים לעשות כסף. תראה, על כל חנות גברים, אחד יש 30 חנויות של נשים. אישה אוהבת לקנות. גדי, קוסמטיקה, שיפוצי, כדורים, הכל. גבר, לא אוהב לבזבז. גבר, תראה, הוויזה שלו חדשה, אישה כבר גמרה את המסגרת באותו יום. אישה אוהבת לקנות, זה טבע. גבר, תראה, פעם טועם, בלי שקיות. אולי שקית חלב, שקית לחם. אישה חבילות, תיקים, הובלה, מכונת כניסה, הכל. אישה זה ככה. תשים לי 50 עגלות ברמי לוי. אני אגיד לך, זה עגלה של גבר, זה של אישה. למה? גבר לא מאמיס. חלב, מרגרינה, מה שמבצע. זה בסופר, זה אמא שלו תביא, זה מחפש, זה אישה, מה אישה? אז אומר, היום יש טבע, הגברים עושים כסף על אנשים. ממציאים כל דברים, נגד נשירה. פה האישה שומעת כדור נגד נשירה, 1,000 שקל, קונה. קונה מדהים, זה סתם, אומר, כל מיני לייזר, כל מיני זה, יש הרבה, הרבה כמה נשים שעשו לרכך את הפנים, כל מיני דברים לפנים, והשם ישמעו זה פגע בהם, ונהיה להם כמו הקוף מאחור, נהיה כזה, ככה נהיה. כל 4 בחורות כבר לא יוצאות מהבית, עשו כל מיני טיפולי פנים, פגע להם בשורש, זיהם להם את זה, נהיה להם ככה כמו הקופים מאחור. כמה אנשים לקחו כדורים נגד השמנה, נגד דברים כאלה, וסתם, היה קלורי. יש להם תביעה של מיליארדים, כמה הרימו אנשים. ראית רגעי ביתו? 4 מיליון שקל, העלימו. 4 מיליון טובים מהם. אמרו, יבטיחו לאנשים, אם לא רזים, קלורית, קלורית, קלורית. ראיתי בעיתון. קלורית. קלורית. ועשו סקר שאנשים ישמינו יותר, למה? זה משפיע לך פסיכולוגי, ב-1,000, ב-6,000 אנשים קנו ב-7,000. אין ברכה בכל הדברים האלה. תמיד תהיה נסעת ונתעת ובנה. תראה, הרבה בעלי מקצוע, הרבה עסקים, שהיסוד שלהם היו בשקרים, הכל התקבלו. תמיד תהיה ישר, נסעת ונתת בעצמה. אני להתפלל, להתפלל לקדוש ברוך הוא. בדין הכלל, אני זוכר שאבא שנפטר, הייתי בהרם נבות, היה שם עול לוויה של איזה יהודי. אחד סיפר לי, זה יהודי, לא מיליארדר, מיליונר. ניתוח קל, הוצאת אבן בקלות בישראל שמצליח, ומרוב הכסף שלו נסע לצרפת. שם הרפואה פי 10 בישראל, 10 שנים קדימה, בצרפת. ושם על שולחן הספסלים, נפטר. שר השכל, אדוני, כל דבר תתפללי. את הולכת לרשום את הילד שלך בית ספר, קשקותן, שטיפול במורה הכי טובה, שתואר אותה בית ספר הכי טוב, מהילד הכי טובה. את הולכת לקנות נעליים. קדוש בחוטין שנקנה את הכי יפות והכי זולות והכי חזקות. יש נשים הולכת לקנות סמלה, מסתובבת, הסתכלה באינטרנט, בגוגל, בקיגל, והכל! בסוף תקנה, קנתה את הבגד הכי מכוער כמו הפסקת חשמל והכי יקר, וזה נקרא לה. זה קורה, לא רבי חנניה. היה הרבה נשים, הוא רוצה לקנות מטבח, הפך את העולם, קיגל, גוגל, וואטסאפ, אינטרנט, עוד אישה וחקר, לרון. בסוף קנה את המטבח הכי יקר, הכי זבאלה, והכי מכוער, והכי זה. לכן את הולכת לקנות מטבח הקדוש ברוך הוא, עושים מצדקה, 5 שקל בקופה, שבוח עליהם לקנות מטבח. אני רוצה שלקנות הכי זול והכי טוב, בן אדם הכי עשיר. תתפללי! על כל דבר תתפללי! אני הולך לחפש איזה חמור, איזה בחור חמר. הקדוש ברוך הוא תן לי שיהיה בחור שיכבד אותי, ויאהב אותי, ונעימה עליי, ויוכל להולי, וזה, וזה, להתפלל, להתפלל. אדם לא רגיל להתפלל, תתפללי כל דבר. לכתך בדרך של כל דבר תפללי. אז לכן לפני כל תפילה אומרים, אדוני צוותי תפתח ופי אגידך. אם תרגיל להתפלל כל דבר, בהתחלה יקשה אחר כך זה ערוץ. אבל זה דבר ב-18 רופא בגלל. לא, לא ב-18, לא צריך להתפלל במדבר, ברופא שינה ונעליים. עד יוצאת לקניון, עומדת לפתח. אגרת המדינה, אתה שומר, ראה אותך, התחלה להתפוצץ עם התיק הזה, עשית לך כדור ברוך.
אנחנו הולכת לפני כנסת הקניון, נשמע עכשיו עושה פה קנייה, אז יש לו רוטין שאני אקנה את הדברים הכי זולים, הכי טובים, הכי זה של... התפלל, ראיתי לי שהתפלל. תהילים זה גם טוב או שצריך ממש תפילה מסודרת? לא, תפילה מפה לקדוש ברוך הוא, לא צריך תהילים, לא הגדה של פסח, לא סליחות ולא שירת החיים. להתפלל! הקדוש ברוך הוא נכנס לקניון! את רוצה לקנות מקאפ שפוצים כחול לבן של אנשים? כן, אחרי שאני אקנה את החומר הכי טוב, שלא יפגע לי בעור. כמה אנשים לקחו מקאפ שפוצים האלה של אנשים? זה לא, פגע להם בעור, פגע להם בעור, פגע להם. אז כן, בא לי בחורה, נראית כמו הפסקת חשמל. מה קרה לכם? מדרה לי קנתה מקאפ ב-30 שקל, בסוף זה הגיע מפלסטין, מרבו את זה עם סיד. מרבו את זה עם סיד, אכלה את האור. ויהיה קדוש ברוך הוא, השם תן לי את השיפוצים הכי יפים, שאני רואה טוב. הולך לקנות נעליים, הולך לקנות אוטו. כמה אנשים נפלו, כמה אנשים נפלו במכשירי חשמל. כמה אנשים נפלו. בסוף את הולכת לקנות פקס. בסוף את קונה את הכי זה, והכי עקב, ובלי זה, והכל. אם אדם ירגיל, הרי כתוב בצד אחד בתורה, מוצא אני מר ממוות את האישה. יש נשים רעות. היה טוב. אין כזה משפט בגמרא, מי שיש לו אישה רעה, לא רואה פני גיהנום. לכן היו הרבה צדיקים הולכים לשטחנים, אומר לו, תביא לי אישה הכי רעה בעולם. למה? לא רואה פני גיהנום. היה סיפור, פעם צדיק הלך לשטחנים, אמר לה, קחי $1,000, תביא לי את אישה הכי רעה בעולם. היא אמרה לו, בוא, יש לי פה אישה, יש לה אריכות ימים. למה? מלאך המוות יפחד להתקרב אליה. זה אישה, עוד כשלח את כל אחד לעולם הבא. אמר אותו, אני רוצה. טוב, מתחתן איתה, יום הראשון, רואה אישה הכי טובה בעולם. יום שני, 7 ברכות, מה היא רוצה בעינם, הכל היא עושה. נעליים, חלחת אותו, מרגישה נעליים, גרביים, הכל, מה? אלא הוא חשב, 7 ימים הראשונים זה ירח, רגע כתובה שעם כל האופן תשלח אותו לירח. הוא רואה לו, חודש שלם אישה טובה. קרא לה לספה, גברת, זה מקח טעות. אני הלכתי לשלחנית, הבאתי שאני רוצה אישה הכי רעה בעולם. אמר לה, מה, אישה הכי טובה בעולם? למה? למה? מה זה? מי כך טעות? היא אומרת לו, למה תרוויח גן עדן? אני בעצמה. אומר, יש נשים רעות, יש נשים רעות. כמה תראה נשים פרקים בית, על שטויות, על שטויות בפרקים בית. וואה, זה סיפור בפני עצמו. היה אחד, התקשרו אליו, אמרו לו, אשתך עברה תאונת דרכים. עברה תמר לבית חולים. הרופא אומר לו, אתה יודע, נשאר לה כמה שעות. אמר, לא נורא, חיכיתי כמה שנים, עוד כמה שעות, לא נורא. תראה לך, כתוב בתורה, מוצא אני מר ממוות את האישה. צערת כתוב, מצא אישה, מצא טוב. אז זה, זה. אז ככה. אם אדם אומר, מוצא אני, הוא לא מתפלל, בוטח בקדוש ברוך הוא, מוצא אני, כשאני רוצה אישה, מלאק, אני יודע מה זה אישה, אני אצא איתה, יבדוק אותה, מר ממוות האישה. אבל מצא אישה, מצא אישה, בוטח בקדוש ברוך הוא, שמה נתפש את תביא את האישה הטובה, והכל, סומך על התפילות, מצא טוב. חיית התרגלו כל דבר להתפלל. עכשיו קיץ, עדיין כבר הקדוש ברוך הוא בשמול את הילדים, בברכות, בים, בדרכים, תתפלל לי. ללכת בדרך, יש לך 4,000 דקות, דבר חינם, כל זה תפלל הקדוש ברוך הוא. לא צריך 18, והגדה של פסח, וחתול מה אומר, ועכבר, ושירת אחרת, כל הדברים האלה. שמה הצדקה, הקדוש ברוך הוא תן. אין שבא לי יואב אותי וחבל אותי, לשמור אותי את הילדים, אם אתה אוהב את חמותך, תזכיר גם את חמותך. פנילי, כל דבר פנילי לקדוש ברוך הוא. כשהילדים התחילו שנת לימודים, כמה הילדים האלה, החודשיים האלה. חופש, בואנה, קשה מאוד לחזור ללימודים. זה בעיה של משרד החינוך. חודשיים חופש לילדים? איך אני חוזר? אז צריך להתפלל שיחזרו ללימודים חשק, גאווה. בחודשיים האלה שלא יתקלקלו במעדונים. אופניים, אופניים, אופניים חשמליות, הכל! אדם עובר מדרכה ועובר אופניים ופוגע, מה צריך להגיד? אדם לכן צריך להתפלל, הצילנו מכל מיני פורענות אנושיות לעולם. אתם חיים היום בכבישים, איזה דברים? ההוא גלגל או ברח לו, עוד הוא נזרק לו לטענה. ההוא נכנס בזה, ההוא עף לו פח מנוע, ההוא צפרדע של זה ונחת לו על האות. אלף דברים יש! קדוש ברוך הוא תן לנו עוד ימים, פה כמובן תן לנו עוד ייסורים רעים. לכן אדם צריך להתפלל שהצילות לו מכל הפורענות ומדרשות לבוא לעולם. ילדה בת 14, יושבת לה בקריאת 4, נכנס אדם, לא יודע איך להגדיר אותו, הרבה חלון איך מגדיר אותו. טובח בה, טובח בה, ילדה בת 14, מה עשתה לך?
לב, אתה יודע מה, תגיד יהודי וערבי, לטבוע כבר ככה בשני, אתה בת 14, איזה מוות. כן, אדם, כמה שמשמור, מצאו גברים שהתעללו בילדים בני 7, 8, 9, לפעמים את גלה את זה, אחרי 4-5 שנים, כבר הילד נפגע נפשית, טוב, הוא יישב בצוח, מה זה ייתן לך? לכן תתפללי לשם, שאצילי אתכם לכל דברים גרעים. שמור את בעליך, פתאום איזו אישה שמה עין על בעליך. וזה עבודה שפעמים שנה, שנתיים עד שתקנה אותו. תציל את בעלי, תציל את אדם, צריך להתפלל כל הדברים. בעלי! קודם כל היום לכתוב, להסתכל עם כל הדברים האלה, להתפלל כל דבר. אם אדם משל עורך דין, הוא מתעסק עם אנשים, להתפלל שיבואו לו קליינטים טובים. אבל יש אנשים מביאים את הכסף, אבל יש להם עיניים צרה לא מכל הלב. מביא את הכסף לא מכל הלב, אין ברכה בכסף. יש אנשים מביאים לך כסף, אבל לא מכל הלב. וכתוב שאם תשים את זה על השולחן, את הכסף, ציפור מזהה אם ישתו עין צרה או לא. ככה שלמה המלך אומר. שכחתי את הפסוק שאומר, הציפור אומר, אם האדם יש לו צרות עין ויזרוק אוכל, ציפור רואה אם יש לו צרות עין, הוא יאכל את זה או לא יאכל. יש אנשים קליינטים, מביא לך את הכסף, אבל הוא לא מביא את זה מכל הלב, כללות וכבדה. לכן אני צריכה להתבייש שיהיו לך קליינטים טובים, מעין טובה. יש שופטת, באיזה משפט, כמה שופטת. פעם בחצי שנה באים, טוב עם ספרדיות כאלה. אומרים לי הרב, תוריד על העיניים. היא אומרת הרב, תמיד אחרי דיון, שפלוני אלמוני, היא לא מרגישה טוב. כאבים בעיניים, יש להם כאבי בטן. היא אומרת הרב, אני נכנסת לעולם, אוטומטית אני רואה אנשים אנרגיה רע. הרב תוריד מעל העיניים, תוריד דברים כאלה. שופטים אומרים את זה, שופטים, שופטת. מה עשה בסתר? בסתר. עד רוצה ברכה בחיים, רוצה לנסוע לחוץ לארץ, אל תספר. רוצה ללמוד מקצוע, אל תספר. אתה מתחיל עם איזה בחורה, רוצה להתחתן איתה, אל תספר. אל תספר. אתם לא יודעים כמה הברכה שורה בדבר סבים מן העין. אומר מתן בסתר יחפיו. אומר הנותן צדקה בפרסיה משיאנש. אומר האדם שכמו שהברכה שורה בדבר הסמוי מן העין, ככה המתנה לעני צריכה להיות סמוי מן האדם. ואין אמת שהכל לפי משהו, האדם לפי דיבו והרגלו. אומר, הרי זה מתעלה וניצול מחשש שורה מעין הרע ומורה מה שמעשה בשל שמיים, והברכה שורה בעיני צרה שולט בו כהנה וכהנה וגם על עיני ביתו. תתרגלי. תתרגלי רבותיי כמה שיותר לא לספר דברים בכל דבר. אל תראי מזה ברכה. תראי הרבה דברים שסיפר, לא יצא. למה? אין בדבר. אין דבר יותר קדוש בעולם, לוחות הברית, שהקדוש בחולתה למשה רבנו והיה 40 יום בשמיים. איך הם נשברו? מאין. זאת אומרת, זה לוחות הברית, שזה נשבר. סמוי מן העין, תדעו לך כלל, סמוי מן העין שולט וברכה. כמה שפחות. הידע שלך קיבלה תעודה הכי מצרה, אל תראי. הידע שלך אומר, יש לך חברה טובה שנים, אל תספרי. כמה בעלי חויג אותך, יום הניסוי נסע לך, יום אני לא יודע איזה, אל תספרי. סמוי מן העין. זה רבותיי, ברכה של כל האדם. הם שואלים אותך לאן אתה הולך, מה זה, איזה משפחה? אם את הולכת העירייה, איזה עין הר יש? לא, אני מבין איזשהו מקום ש... מקום שהוא... לי דוגמה! נגיד שדת מסוימת או משהו ש... שאפשר להכיר שם אנשים כמו בלי קרק. אל תספר. לא לספר? אני עוד הולכת להיכר רווקים ורווקות, גם בזה עין, אל תספר. אם זה אמא שואלת או אמא, אם אמא שאת כל החיים אהבת אותה והסתדרת איתה, אז תספרי. אם יש קינה בין אמא לבת, יש את הדבר הזה. יש שמעות ואימהות, זה לא מסתדר. יש קינה. יש קינה. זאת אומרת, בחוץ שיש בת שמתחתנת והאימא לא קיבלה אהבה מבעלה, היא רואה איך החתן קונה לביתה, תכשיטים, לוקח אותה, יש אישה, יש בה מין סיטרה. שים לב, יש בה, יש בה, לכן כתוב בתורה, מחשפה לא תחייב. כי מחשפות יש יותר בנשים מה שסדורים. עין רע יש יותר באישה מה שגבר. כי אישה יותר יכולה יותר לייצר את הדברים האלה. צריך לדעת, אדם, הקדוש ברוך הוא ברא באדם, החילונים קוראים לזה אינטואיציה. את יושבת בן אדם, את מרגישה, יש לו עין טובה עם רעת. תביא שכן, או שכנה, או משפחה. איך שאני נכנסת לבית יוצא, את רואה בעלה גן בבית, ויכוחים, נשבר משהו. פעם, פעמיים, שלוש, אמרה, זה עיניים של חיזבאללה.
יש אנשים, יש להם עיניים. אז איך מתקנים? לא מתעסקים בן אדם כזה, הכי טוב לא להתעסק עם בן אדם. איך אתה מתאר? איך אתה מתאר? יש כל מיני. אני בא, רואה מה הכוח של העיניים. אתה יפה מן, אחד אני אומר לו תביא ביצים, אחד קמח, אחד בצלים, אחד גרביים, אחד מגבת. אני גם רואה איזה סוג עין, איזה סוג של קפד. אני מזהה, איך אדם נכנס לשם? אז כן, לצוחקים, מה הוא אומר, ביצים, קמח, חושבים, זה יש משהו שנפסה ברמי לב, אני אומר לערבי. זה תורה בפני עצמה, זה תורה בעצמה. בגמרא היו זורקים, הגמרא אומרת בזמנם שהיה עין, היו לוקחים רציץ וזורקים לנער. אבל עם הזמן השתנו הדברים, יש עושים עם עופרת, אבל זה לא. יש, למשל, מגיע אישה שמנה, הרלדה בת 40, ולא מתחתנת, ונראית כמו הפסקת חשמל. מה תגיד, עין נער, איזה עין נער? שלא לפגוע בה, אני מראה לה, תביא 10 ביצים, שלא יפגע. יש לך, שאתה רואה, שאלה עין. איך אדם נכנס, עכשיו רואים עליו, כישוף, עין, קפדה. יש אדם, יש לו מזל בעייתי. יש לו מזל, יש אדם, יש לו מזל בעייתי. אתה לא יכול להגיד לו. יש נשים רבקות שלא באו לעולם בשביל להתחתן. עכשיו, אתה לא יכול לפגוע בה. שבוע הבא, ההילולה של מי? אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש לא זכה לילדים. צריך להגיד לכם מי זה אור החיים הקדוש? צריך להגיד? בשמו, אבל לא, הנה אתמול, ההילולה של מי? האדמו"ר מלובביץ'. האדמו"ר מלובביץ' אין מטר מרובע בעולם שלא עשה קידוש השם. הוא היה, מה זה, גאון, צדיק, קדוש, עולמות, מה שהוא היה אומר זה קדוש. מה זה? אין אדם בעולם שעשה קידוש השם ממשה רבינו עד היום. אבל הוא לא זכה לילדים. למה? אדוני, זה התיקון של האדם. יש אנשים יש להם תיקון בעולם. שהיה, מה העניין שם? לא, זה סתם... תראה, גם בזמן הגמרא, אנשים היו מתלהבים מהרב שלהם, היו אומרים על המשיח. תראה, גם בזמן הגמרא, אחד אמר דיבר רבי שאלה, אחד אמר רבי יוחנן. אנשים מתלהבים, כל אחד אומר המשיח. תראה, גם אגב לוין אומר, שלמה המלך, אומר דוד המלך. יש, הרי מה זה מלך המשיח? יש נפש, רוח ונשמה, חיה יחידה. חיה יחידה, אז יש נשמה בשמיים, בהיכל כן ציפור, זה נשמה, זה מלך המשיח. יש לו כוח יותר ממשה רבנו. הוא יכול להיכנס בכל אחד. כשהקדוש ברוך הוא מחליט במשיח, יכול להיות שחנניה, יכול להיות שברק, יכול להיות יעקב, כל אחד יכול להיות במשיח. לכן אין מחלוקת מי המשיח. זה נשמה מיוחדת שנכנס בו, ויש לו כוח. בעיניים שורף אנשים, ודן באורה, יש לו כוחות יותר ממשה רבנו. הבנת? איך אבא שלי אמר, מה אכפת לך מי המשיח? העיקר שיבוא, מה? זה סתם. גם בזמן הגמרא היה מחלוקת. כל אחד אמר על הרב שלו המשיח. יש הבן משיח בן יוסף, ויש משיח בן דוד. משיח בן יוסף לא יהיה. זה כבר עבר. משיח בן דוד. שיגיע השעה, יתלבש במישהו. כן, כן. הקדוש ברוך הוא לא צריך להביא את המשיח. כי הקדוש ברוך הוא אוהב את הדור בלי המשיח. כי הנה, עכשיו באתם לפה. אחד הלכם למועדונים, אחד הלכם לרקודי העם, אחד הלכם לטלוויזיה. באתם לשמוע שיעור תורה, התגברתם על היצר. זה הנחת רוח של הקדוש ברוך הוא. כשבוא מלך המשיח, אין יצר הרע. אז מה הקדוש ברוך הוא נהנה? לנו יהיה טוב, לא לקדוש ברוך הוא יהיה טוב. לכן הפסוק אומר, ימים אשר אין לי בהם חפץ. זה להבין שיבוא המשיח, הקדוש ברוך הוא נהנה. לנו יהיה טוב, אבל מה הקדוש ברוך הוא נהנה? עכשיו הקדוש ברוך הוא נהנה. שעם ישראל ייסורים, עם ישראל צרות, כל זאת לומדים תורה וחוזרים בתשובה ומתגברים על הכל, זה הנה עכשיו. יש מחר ביישוב איתמר, אז אמר יעקב שוויקי מגיע. היה דיון אם יגיע או לא. הוא אמר, מה אני אגיע לשם? פוגל נרצח, ילדים נרצחו שם. טבח היה שם, ואני בא לשיר, הוא בא ישר ממקסיקו. אני אמרתי, עד רבה. במקרה כזה, הרי הערבים מה רוצים? לשבור אותנו, למחוק אותנו. עד רבה, אנחנו נראה מחייכים וצוחקים ושרים ובונים עוד. זה המלחמה שלנו. לכן אומר, כמו שהקדוש ברוך הוא, עזרי בצרות נמצא מאוד, כן ראוי לאדם שילך בדרכיו ויעזור את חברו בגופו ומאמנו בדברים טובים דבר ביתו ויהיה נושא בעול עם חברו ולא לומר לו שלום עליי נפשי ומה לי לצרה הזאת כי כולנו בני איש אחד, אחים אנחנו ואח לצרי בלב והעוזר יהיה אלוהים מעזרו ועליו ציץ נזרו יש טבע לאנשים, זה טבע, זה בטוח אתה חבר של מישהו הוא רק קיבל מחלה, הוא רק קיבל מחלה, הקרוב לעשות, מתרחקים. צד אחד, מפחד להתדבק, מפחד עין שלו, מפחד, גם לא ידע לעזור לו, זה הכי גרוע. דווקא אדם בשעה צרה, אתה צריך לעזור לו.
מסכן הבחורה בקם, לא רבעים. באמת הרב, בכל העבודה יש בריא, מישהו בהיריון, יש חתונה, לא מבשרים לה. זה אסור. זה אסור. אדרם, אדם אישה צריך לעזור לו, לעודד אותו. אל תדאגי, השם יעזור, כמה כמה רבקות שהתחתנו, כמה אנשים עשר שנים שאין הילדים, זה אדרם. קלה, שכאלה לא מזמינים לחתונה, נשים רבקות, מבוגרות. או לברית אחד שאין הילדים, אדרם, תיתן דווקא לאדם המסכן. הגמרא אומרת, בועז היה לו 60 ילדים. הוא עשה 120 שמחות. על כל ילד שהוא חיתן, היה עושה שמחה אצלו וגם אצל חמותו. אומרת הגמרא, כל הילדים שלו נפטרו. 30 בנים, 30 בנות. אומרת הגמרא, למה? היה לו שכן מנוח. מנוח לא היה לו ילדים. אמר שמשון, אבל מה אני מזמין את מנוח? הוא יבוא יאכל אצלי, הוא אין לו שמחות, אין לו מה אני אוכל, סתם זה, לא יזמין אותו. שאומר, זה מה שאתה חושב? ככה כמו עומד בערבת? רב, האדם מסכן, יש אנשים יש להם טבע, רק קרה לו מחלה איזה אסון, מתרחקים ממנו. זה הכי גרוע, זה הכי גרוע. רב, הרבשה הצרה, תרים לי טלפון, מה שלומך, ואתה מרגישה. עצם זה שגם את לא עוזרת, עצם זה שדיברתי איתה, זה כבר מצווה. הרי כתוב בתורה, במשלי, דאגה לאיש ישיחנה. כתוב, אומר הרב מזוז, אדם יש לו צרה, רק שמעת אותו, אפילו חוזר על זה מהפעם, 50% מהצרה ירדה. אדם יש לו צרה, אתה לא יכול לעשות, אבל תשמע אותו. תחן איתו מים, זה סיפור. כבר שחררת. אומר הרוחי צדיקים, אתה נותן צדקה לעני 10 שקל. הקדוש ברוך הוא מברך אותך בכמה? 6 ברכות. אבל המפייסו בדברים, את לא נותנת לו כסף לעני, הוא מסכן. אבל מה? הוא יודע את זה, הוא אומר לו מילים טובים, משמחת אותו. 11 ברכות אתה תקבל. כשאנשים יש להם טבע בשעה צרה, אז הוא. ועוד יותר, הגמרא אומרת, כל המבקש על חברו נענה תחילה. אומר, את רוצה להתחתן? אל תתפללי על עצמך. תקחי 5 בנות שהן רווקות, תתפללי עליהן. ככה הגמרא אומרת. אתה רוצה פרנסה. קח 5 אנשים שאין להם פרנסה, תתפללי עליהן. כל המבקש על חברו, נענה תחילה. אדם, כשאתה מתפלל לעצמך, אתה אוהב את עצמך. כשאתה מתפלל לשני, בזמן הגמרא, מי שהיה מגיע לרבי יוחנן, כל החולים, היה אומר להם, חביבים מסורים. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו לא רוצים מסורים ממס. הוא אומר, תן את היד, נוגע לו ביד, מברך אותו, הבן אדם נהיה בריא. אומרת הגמרא, יום אחד רבי יוחנן נהיה חולה. אמרו לו, כבוד הרב, תפלל לעצמך. אמר להם, אין חבוש מתיר עצמו, אדם לא יכול להתפלל על עצמו. כי הקדוש בחומה אוהב שאדם תמיד יתפלל על השני. זה עם ישראל. עם ישראל תמיד אחד על השני, אחד חושב על השני. לכן כל התורה היא 2, לכל תבריא את זה 2, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, שמיים וארץ. לכן בראש השנה תוקעים בשופר, למה בשופר ולא בחצוצרה? כי שופר תמיד הוא 2, תמיד תחשב על השני. בתוניס. בתוניס תמיד שר האוצר, תמיד היה ערבי, היה יהודי, כי ערבים אין הספר, ערבים אין הספר. שוטר תנועה ערבי יצר איזה יהודי אחד, אמר לו תביא רישיון. היהודי בטעות הביא לו חשבון חשמל, הערבי הלך לדואר שלי. אני מוכן להגיד בו שאתה. ראו פעם ערבי בג'נין, גמר את הווילה שלו. כשגמר את הווילה, רואים שכב את הטרקטור בתוך הסלון שלו. היה ערבי יושב פעם על הנער, אז ערבי אחר אחמד אומר לו, תגיד, אני יכול לעבור את הנער עם הגמל? הוא אומר לו, בטח נמוך. איך שנכנס עם הגמל, הגמל ידרום לו, התחיל קל אותו ולא. אבל אני אגיד לך את האמת, קודם ראיתי עבר ברווז, ברווז, ברבור, יותר נמוך מהגמל עבר את הנער, הגמל לא יעבור את הנער. הערבים, בתוניס 300 שנה, מי היה שר האוצר? יהודי. יום אחד המלך החליט, למה תמיד יהודי? אני אעשה איזה קומבינה, מי שיצליח בקומבינה הזאת, הוא יהיה שר האוצר. הזמין את הנוצרים, עשה סעודה, אוכל הכי טעים, אבל הביא מזלגות של מטר. הוא רוצה לראות איך אדם עם מזלג של מטר יסתדר. הוא מתחיל לאכול ככה, תהיה פה מכות. הכניס את הערבים, את כל העדות בעולם, אף אחד לא יסתדר. תגיד, אתה יכול לאכול עם מזדג של מטר?
הכניס את היהודים תוך שני ההסתדרות. כל יהודי אחד הכיל את השני. אמר אתם אחרים. יהודי תמיד חושב אחד על השני. יהודים ככה. אתה רואה, בכל עשרה. אחרי שקורה פיגוע, כל אחד בכל העולם, בכל הגויים, גם חיילים, גם שוטרים, כולם ברוכים. יש שלט, יש צונאמי, ואז הרי איפה שיש צונאמי, יש שלט, בחוף הים, חץ לאיפה? לכיוון חדר ממר. אבל ואז יש חץ לכיוון הים. אומר הכוונה היא, העם היהודי תמיד אחד חושב על השני. תראו בכל אירוע, רואי קליין, הגן על עצמו, חיילים, הוא החייל ההוא ברמי לוי. בלי נשק, עם אשתו בילד, בא מכוון, במו ידיו הלך עם מודל. העם היהודי, מה ההצלחה שלנו? שאנחנו אחד חושב על השני. זה העם היהודי, זה ההצלחה שלנו. הלכנו, כמה יש בעולם? 7 מיליארד. כמה יהודים יש? 15 מיליון. כמה זה יוצא במחשב? כמה אחוזים? כמה? את אחד זה. פרומיל. פעם סיני הגיע לארץ, שואל יהודי, תגיד, כמה אתם יהודים בארץ? והלכנו פה 4 מיליון. אומר לו, הסיני, אצלנו בחוץ לארץ זה בית מלון. העם היהודי אחד חושב על השם. אחד אוהב את השם. תראה מה זה עם ישראל. תראה בכל המקומות בעולם. דתיים ודתיים. וגויים, ערבים ביניהם, דעש, דתיים וחילונים מורכים אחד את השני. אבל תראו בישראל, דתיים וחילונים. כמה שתי ראשים, אבל אהבה ואהבה.